איפה אתם אנשים? מה שלומכם? כאן תומר חנרי חנה מאתר בונים בית. ברוכים הבאים לסרטון היומי, והפעם אנחנו הולכים לדבר על אלומיניום. פרופילים של אקסטל, בואו נלמד, נראה אותם קצת. מתחיל שבוע של אלומיניום, אני הולך ללמד אתכם רשתות. טריפלקס, בידודית. אתם הולכים לדעת המון בשבועיים הקרובים, אז אני... תבקרו באתר, המון תכנים עולים שם, יום-יום. וכמובן בערוץ, אם עדיין לא נרשמתם, תירשמו כאן בפעמון. מאחל לכולכם בהצלחה, ואנחנו מתחילים שיהיה שבת שלום בסוף שבוע נפלא. מתחילים! בואו, אנחנו הולכים לדבר על אלומיניום, אקסטל, אוקיי? אנשים לא שואלים אותי מה זה אקסטל, בוא תראה לנו כאילו מה זה בעצם פרופיל אקסטל, תן כמה מילים על עצמך. קוראים לי מיקי לוי, אני גר בדבריה, יש לי עסק של אלומיניום קיים קרוב ל-27 שנה, אני בענף, אני מייצר גם קליל, גם אקסטל. בוא תראה לנו מה זה פרופיל של אקסטל, למי שלא מכיר. אוקיי, אז עכשיו אני אתן לך הסבר מה זה 5500 של קליל, ואני מראה לך מה זה M11 של אקסטל, אוקיי? כן. זה של אקסטל, וזה אנחנו משתדלים לעשות אותו עם צירים סמויים. אתה רואה שאין לנו כרגע צירים? כן. והחלון גם נפתח, והוא גם ברייט קיפ, אוקיי? ויש לו גומי סמוי מאחורה. גומי סמוי מאחורה, שהוא גומי מאוד מאוד קטן, שאני חושב שיש גם את זה לקליל עכשיו, נראה לי שקליל גם עשו את זה. יש לו גומי מרכזי, כל האביזרים שלו, כולם מתכת. אוקיי. שזה המקביל, ה-N11 זה המקביל של מה בקליל? 5500. הבנתי, האופיס 5500. 5500, כן. שהם נראים כמעט אותו דבר, רק שזה... זה הפרופיל של אקסטל, האובי דופן שלו יותר חזק, והוא בנוי למפתחים גדולים, לאובי זכוכית יותר, אין שום בעיה עם זה. יש גם את ה-B21T, שהוא למעשה, כשעושים באקסטל, עושים אותו במקום החלון של ה-1700. אוקיי. זה נקרא B21T. יש לו ידית סיבובית, יש לו מנגנון נעילה. למעלה, למטה, שתי מצבים, הוא ננעל במשקוף, הוא לא זז. הבנתי. בטיחותי מאוד, אוקיי? לעומתו, תראה את ה-1700 שממליצים עליו, שזה 1700, זה כן. ה-1700, כן. יש לו את הנעילה הזאת, שהוא ננעל, אתה יודע, פשוט, זה ה-1700 שקלי שכולם עושים אותו, אוקיי? המקביל שלו באקסטל זה ה-B21T, אוקיי? אוקיי, הבנתי. עכשיו, ה-7500 של קליל, הוא נראה בדיוק כמו של אקסטל, אין ממש הבדל במראה של העין, אוקיי? רק שפה, יש באקסטל, יש לו מנגנון, אם תראה אותו, אני מראה לך אותו בכוונה, כן. הוא מנגנון שלם, אוקיי? אוקיי. מנגנון שלם של נקודות נעילה. שהוא נועל, אוקיי. זה ה-7500, שכאילו קליל, אבל בזה, באקסטל קוראים לו N22. אוקיי, כן. המנגנון הזה, שאתה רואה פה... צלם קצת מרחוק, צלם קצת מרחוק את החלון, אתה יכול שנייה? אוקיי, סבבה. זה מתאים גם לויטרינות, מתאים לויטרינות? זה מתאים לחלונות, מתאים לדתות, מפתחת 240, לא יותר מזה, לא צריך. הבנתי, אוקיי, בסדר. אוקיי? המנגנון שלו זה מנגנון אורגנלי איטלקי, לא ניתן להחליף אותו, אוקיי? אוקיי. אתה עושה ככה עם הידית עכשיו, היא לא זזה לנו, יופי. עכשיו, זה נקרא 4300, כאילו קליל, אבל זה נקרא דלת B12. אוקיי. אוקיי? B12 ב-4300 יש הבדלים. פה יש לו גומי סוס. תסביר מה זה גומי סוס למי שלא מבין. גומי סוס זה גומי אטימה. אוקיי. גומי מרכזי שהוא אוטם.
אוקיי. אוקיי, הוא אותם. עכשיו אני אראה לך את ה-U22, שהוא נקרא בשפה 9200 של קליל. אוקיי. ו-U22 זה של אקסטר. שהוא מתאים למפתחים, מה המקסימום מפתח שהוא מתאים? אתה יכול לשים אותו 4 מטר בלי שום בעיה ברוחב, על 260, אוקיי. בלי שום בעיה. אוקיי. שום בעיה, אתה יכול לשים לו גם שולב מינימליסטי. תסתכל על השולב, הוא מאוד קטן. אתה רואה אותו? כן. הוא מאוד מאוד קטן. זה בעצם העמוד האמצעי. בדיוק, כן. כן. בדרך כלל בקליל זה בא בערך עד לפה. אוקיי. שאתה רואה אותו. כן. אני אראה לך, יש לי אותו גם למטה. אוקיי. בוא נרד. אותו מראה. כן, בוא נרד למטה, נראה. עכשיו, הפרופילים של החלונות מגיעים אליך ככה, כמו שאנחנו רואים על הרצפה, נכון? מוטות, כמו שאתה רואה עכשיו כרגע, מוטות, הכל מוטות, מה שאתה רואה, וזה עבודות שאנחנו מכינים, זה העבודות שאנחנו מכינים, גם אלה של פה, גם אלה של פה, זה מה שיש פה למעלה, זה ארגזים של אופן-אפ. נכון, בסרטון אחר נסביר להם על הארגזים האלה. עכשיו אני אראה לך איך נראה, אני אראה לך עכשיו איך נראה 9200. אתה מצליח לראות ככה כן, עם כן, הזה? כן, כן, רואים, רואים, כן. זה 9200 של קליל. אוקיי. אתה רואה? כן. זה השולב, אוקיי? כן. זה ככה נראה, עכשיו אני אראה לך שולב מחוזק, שאתה תראה על מה אני מדבר. הוא אמת שזה למטה, אבל תסתכל את התוספת הזאת, אתה רואה אותה? אוקיי. מה זה התוספת הזאת? זה כשאתה עושה קליל במפתחים, נגיד של 2.40 מטר, 2.50 מטר גובה, אוקיי. אתה חייב לשים את זה שהוא לא יתנדנד. הבנתי. אוקיי? כן. אתה חייב לשים את זה. אוקיי. אם לא, זה לא יחזיק מעמד. מעולה. איך זה נראה? זה נראה, אני אראה לך את זה פה גם אולי. תראה את השולב, הנה מה ראיתי. כן, כן, אוקיי, אותו? כן. אובי שלו? כן. זה האובי שצריך. הבנתי, מה שראינו מקודם, אוקיי. רק סומפי. כן, מנועים, אוקיי. מנועים סומפי, רשת שקופה, מה שאתה רואה. כן. אנחנו מתעסקים ברוב העבודות שלנו בתרסי גלילה, עם עגלות. אוקיי, מה זאת אומרת עגלות? עגלות זה כשאתה שם תריס גלילה מעל מפתח של 3 מטר, בגובה של 3 מטר, אוקיי. התריס לפעמים יורד ועושה רעשים, טק, טק, טק. אוקיי. כשאתה שם את העגלה, אני אראה לך איך היא עובדת, שתבין. זה העגלה. היא יושבת על הקיר, וכשהתריס זז, היא זזה איתו. הבנתי. אין רעשים. אוקיי. אפס תקלות, אפס רעשים. מעולה. אז זה ככה בריף מאוד מאוד קצר. אנחנו ניפגש לעוד סרטון, שבו אני ארצה להראות להם את ההבדלים בין זכוכיות, זכוכית טריפלקס, בידודית, לואו-אי וכאלה. אז אנחנו נקבע ואנחנו נראה להם את זה, מצוין. זה החבר'ה שלי שמייצרים, אנחנו מייצרים מכשיר דיגיטלי, לא מודדים ביד. אוקיי, וואי, כן? מגניב, כן. כן, יודעים לייצר גם קליל, גם אקסטר, כל אחד מה שיבקש. מעולה. זהו, מספיק, זה ככה לסרטון ראשון זה מספיק, אנחנו נחלק את הסרטונים, סרטון הבא אנחנו נכין להם על בידודית וטריפלקס, יש לי את זה פה אצלי בבית, אני אראה להם גם, במקביל, וזהו, אני לאט לאט רוצה ללמד אותם ככה טיפים לגבי קבלן אלומיניום, מה חשוב, גלגלים, רשתות, נראה להם לאט לאט הכל, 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 הכל באתר ובערוץ. מיקי, אין עליך, תודה רבה על הזמן שהקדשת ככה באמצע היום. באהבה, באהבה. אנחנו כמובן עוד נשתמע. תודה רבה. בריאות, כפה. יאללה, ביי ביי. טוב מבורך. ביי.